עוד מעט, והעדכון שלו לא יהיה כפי שהוא אמור היה להיות, כלומר העדכון יהיה קטן יותר, ואנחנו רוצים לשמוע על כך פרטים מכתבתנו לענייני בריאות יערה שפירא. שלום יערה. בוקר טוב. כן, אז ועדת הסל התחילה לעבוד בסוף ספטמבר, צריכה להגיש מסקנות בתחילת ינואר. העדכון יהיה 300 מיליון שקלים כפי שנקבע, הוא נקבע עוד תוספת של 300 מיליון שקלים? תוספת של 300 מיליון שקלים, זה כך מאז 2010, לפני כן באמת זה היה קצת יותר. נקבע התקציב הזה עוד לפני צוק איתן, אז ככה כבר אי אפשר, למרות הקיצוץ הרוחבי כבר אי אפשר לשנות אותו. יושבים בה כרגיל 18 חברים שמונו על ידי שרת הבריאות, הם נציגי קופות החולים, רופאים, אנשי מקצוע כמובן ממשרדי הבריאות והאוצר, והם ינסו להכניס כמה שיותר במסגרת התקציב שניתן להם. יש להם... מה תקציב הסל הכולל? תקציב הסל יש להם להוסיף עוד 300 מיליון, והתקציב לפני כן הוא 34 מיליארד שקלים ו600 מיליון. כן, סך הכל זה יביא אותנו ל-34 מיליארד ו900. אבל הוגשו להם כמות אדירה, הוגשו להם הרבה יותר ממה שהם יוכלו להכניס. כ-600 תרופות חדשות הוגשו רק השנה, בשווי כולל של קרוב ל3 מיליארד שקלים. כלומר, יצטרכו לעשות החלטות מאוד קשות. כרגע הדיונים בוועדה הם ממש לקראת סיום, לקראת גיבוש המסקנות. מה שהם עושים כרגע זה לדרג את התרופות לפי, נקרא לזה רמות חיוניות. תרופות שעברו כרגע לשלב הבא הם בעיקר 8 תרופות חדשות להפטיטיס C למשל, שהוגדרו בוועדה כממש מכחידות את המחלה ב-95%, תרופות יקרות במיוחד. יש תרופות לסוכרת שעלו, טיפולים לדיכאון וסכיזופרניה, למחלות עור. בדרך כלל בשנים מה נשאר בחוץ? עדיין לא נשאר בחוץ, כן, שום דבר. הוא לא עלה לשלב הבא והוא מניח יקר לליבם של חולים רבים. עלו חלק מהתרופות האונקולוגיות, לא עלו, וחלק מהתרופות למחלות עור לא עלו. זה עובד בדירוגים, כלומר הם מדרגים את זה ומשאירים לשלב הסופי רק תרופות, הם קוראים לזה A9 ו-A89. אז קשה לדעת בשלב הזה מה ייכנס ומה יישאר בחוץ. קשה לדעת כי גם מה שאנחנו יודעים שהבחירות לא עושות טוב, לא לסל התרופות וגם לא לתוכניות אחרות שאמורות להיות מבוססות. יש תוספת של 300 מיליון שקל, אמרת שבשנה שעברה כמה זה היה? גם 300 מיליון. מ-2010 זה 300 מיליון. אבל כבר היו תוספות גדולות יותר. היו לפני 2010 תוספות גדולות יותר, אבל שוב גם כן, מה שמוגדר כחיוני זה הרבה יותר מ-300 מיליון. גם שם הם יצטרכו לעשות קיצוצים. אוקיי, נמצאת איתנו פני. שלום לך פני. שלום וברכה. חולת סיסטיק פיברוזיס, זה CF. תני לנו, תדעת, איזושהי סקירה קצרה, מה זו המחלה הזו בעצם? CF זה באמת קיצור של סיסטיק פיברוזיס, זאת מחלה גנטית שנולדים איתה ברגע שלשני ההורים נושאים את הגן למחלה. והמשמעות של זה בעצם פגיעה מאוד משמעותית במערכת הנשימה ובהרבה מערכות נוספות בגוף. זאת בעצם מחלה שהיא רב-מערכתית, והמשמעות של לחיות איתה היא בעצם טיפולים מאוד מאוד אינטנסיביים של תחזוקה, כדי שאפשר יהיה לנשום ולתפקד. זה יכול להגיע גם למצב של השתלת ריאות, וגם עדיין, גם בימינו, למקרים של מוות, לצערנו, בגיל צעיר. איזה תרופות אתם חפצים שיכנסו לסל? אני אתחיל רק מזה שבאופן עקרוני CF היא מחלה שלפני בערך 20-25 שנים, מחלה שרוב האנשים שנולדו איתה לא היו מצליחים להגיע איתה לגילאים מאוחרים. אני באופן אישי בת 40 ושייכת, נולדתי במשפחה שהיה לי גם אח עם CF שנפטר בגיל 12, ואני לשמחתי הארכתי ימים והגעתי לגיל 40, והיום אנחנו בעידן שבאופן שהוא כמעט נס הצליחו למצוא תרופה גנטית לחלק מהמוטציות של המחלה. זאת מחלה שיש בה המון מוטציות, מאות מוטציות, והמוטציה הספציפית שיש לי ולעוד מספר מועט של חולים בארץ, מוטציה שהצליחו למצוא לה בעצם תרופה גנטית שעוצרת את המחלה ומפחיתה באופן דרמטי את ההידרדרות, את התחזוקה ואת כל הטיפולים האינטנסיביים שאפשר יהיה לחיות עם המחלה. טוב, ולפי יערה שפירא כתבתנו לענייני בריאות לפחות, זה קיבל את הדירוג הגבוה ביותר בינתיים, נכון? זה נכון. אז אנחנו נעקוב אחר כך, ויש תרופות נוספות אגב של חולים אחרים שגם הן מאוד חשובות, וזה באמת אלו החלטות קורות לב.
אנחנו מקווים שכמה שיותר חולים יקבלו מענה. משפט סיכום אחרון שלך, יערה? כן, צריך רק להגיד שיש היבט חברתי לאישור הזה של ועדת הסל, כי גם תרופות שלא מאושרות, מה זה אומר ועדת הסל? זה אומר תרופות שניתנות למטופלים בחינם על ידי קופת החולים במימון המדינה. יש כמובן תרופות כאלה שלא ניתנות, אבל שניתנות במסגרת ביטוחים פרטיים או ביטוחים משלימים. כלומר, גם את התרופה הזאת שפני כאן מדברת עליה, יש אנשים בארץ שמקבלים אותה, אנשים שרכשו ביטוח פרטי. טוב, תודה רבה. תודה, יערה. תודה. רגע לפני הפרשת שבוע והשיר של נג' חמדי ואור אלר, אני רוצה להגיד לך,